נבוא, החיוך, רן. תחיום אני, יש... תחיום, תחיום. לא, לא, תחיום אני. מה יש לך, דפוק? מה? לא סיימת, סיימת. מה הקשר, אחי? אבל זה עושה אותי כמו גבר, זה כל פעם שאני אסיים את החרא הזה, או שאני רץ 4 קילומטר על החוף, על הזין המצלמה, באמת, מה את הביצים? שישמעו את זה גם. כל פעם שנותנים לי לעשות את הפעולות האלה, אני עוד יותר מרגיש, זה עוד יותר כואב לי. אבל אתה חושב שלא אמרתי. זה מה אין להם את הביצה? מה אתה חושב שיש לי כוח שעים בשבתות? אתה להרים אותי מהמידה, אני לא יוצא. יש לי שבוע בצילום, על מה, עד שיהיה לי צילום, אז כאילו בינתיים צריך לקרוא את השיר רק כמה שיותר. זה מטמטם אותי, כאילו מה, שיש לי משהו ברגל ואני לא יודע מה זה, וכאילו אני מחכה שזה יעבור וזה מונע ממני להתקדם. לא חשבתי להגיע לסיירת כדי להיות זה שיושב בצד ומסתכל. שלום לכולם, קוראים לי בר, אני המדריכת האבח שלכם היום. סבבה, לא צריך לפנות על בהקשב המדריכה. אתם הולכים לעבור היום שיעור בנושא אבח, אוקיי? זה שיעור ממש חשוב. את המבחן אתם צריכים לעבור, זה חלק מההכשרה שלכם. מי שלא עובר, זה תוקע את ההכשרה שלו בטירונות. ואז אתם תעברו אוהל אבח. מה יש באוהל אבח? אתם תפגשו גז, אוקיי? הגז הזה זה גז מדמיע. הגז המדמיע הזה זה קצת צורף, זה קצת לא נעים, אתם מורידים מסכות ואתם נושמים את הגז. זה בסדר גמור, זה לכמה שניות, 15 שניות, ואתם מסיימים עם זה, אוקיי, אז כאילו אין כל כך ברירה, כן. חייב לנשום בפנים או שאני יכולה לצורף בפנים? לא, חייב לנשום בפנים, כאילו זה הקטע. זה. תראה מה עושים באוהל! אתם תהיו עם מסכות, תרוצו מסביב לעמוד הזה כאן, תיכנסו לתוך האוהל. דנה היא בפנים. היא אומרת לכם מה לעשות, אוקיי? אם מישהו יוצא מהצד השני בלי להוריד מסכה, כישלון! מורידים מסכה בתוך האוהל. הבנו? יופי, בוא נתחיל. יאללה, תראו מסכות. יאללה, להעיף את המסכה. יאללה, בוא נתחיל, בוא נתחיל. בוא נתחיל, בוא נתחיל. יאללה, צא, צא, צא. קדימה, כנס. מי הבא? קדימה, מי הבא? יופי, יאללה, צא החוצה. מולי, מולי, בוא בוא בוא, קש את שם. מולי. ראיתי אותם חוזרים, כולם בוכים ככה, כולם גמורים. אני סבבה, נראה, כאילו, נראה שלא מזבזתי. ברחת לעבודות רס"ר, אה? התחמקתי מזה אש. תראה איך אני פיניתי לך מהר. אני חושב שהסכום בא עם הכוסות, בנה. מה? כוסות לא צריכות לבוא פה גם. ויש לה יש עבודה במטבח. עשינו פה רורי לחם. הכנו לחם אחר כך לפשט אותו בתנור, ואז לטחון אותו לפורי לחם לשניצל א'. לא יודע למה אין פורי לחם מוכנים, אבל עשינו פורי לחם. אמרו לי לעשות, אז אני לא אתווכח. זה פעם ראשונה בתורנות מטבח? פעם ראשונה בתורנות מטבח. מי חשב שנגבר? אנחנו מקרצפים כמו שאנחנו הולכים במסע, הבנתם? אפ אפ, אפ אפ. אהו, נפלתי בגסטרונומי מצהל. איי, איי, איי. גסטרונומי זה נפילה? וואי, וואי, ברור, עושה רחם עלינו. נפילה קשה מאוד. נפילה כואבת. כשאתה שומע מוזיקה, אתה שר עם החבר'ה, רובדים, לא יודע מה. אתה מוסיף את זה פשוט. זה עושה את האווירה. אה, אתה צריך לשיר. לא שמעתי את זה, אבל כבר השבוע. אני חושב שאני יותר מתחשב. כאילו, יותר עושה, יותר זה. לא בקטע מתנסה, פשוט. אוותר יותר, פחות זה. אבל עם החודשיים האלה אני אהיה יותר ויותר אסרטיבי ויותר ויותר, כאילו, דואג לעצמי. אביה, מה אתה עושה עכשיו? אתה רוצה להיות גבר? אולי. אתה רוצה להיות גבר? נו. תסתכל למטה.
אתה לא גבר. אין לך זכות. בדיוק מה שהוא אמר, מה אמרת לו? שירות אל השם. התחילו לחלק לנו פקלים. פקלים זה כאילו מה כל לוחם מתמקצע בו, וכולם תמיד רוצים להיות קלה. כי זה אלה שיורים הכי טוב, אלה שכאילו יש להם את הפקל הכי קל כביכול, לא כבד, והנשק שלהם נראה טוב. נגביסטים זה עניין של כבוד כזה, אני עכשיו פקל כבוד, ובעצם בתחילת השבוע הקלעים כבר יודעים מי הם הקלעים, יום אחר כך הנגביסטים יודעים מי הם, ואז כאילו לאט לאט מגלים מי זה מי, ואני נשאר ככה בלי לדעת. שעוד פריקה, צא! חרה, אני לא יכול לרוץ. כי אני יכול לרוץ, אבל זה יצפוק לי את הרגע, אני מתייב עם אחר כך. אני אומר את זה בכיף. איפה רון וסגי? פה. אם אני מגיע לפניכם בהליכה, נעשה את זה שוב. עד שתעמדו. אתם הולכים ככה, כמו איזה סף. שעוד פריקה ליד הפח. צא! לא, זורקים זיתה, אני חושב שאני משחק אותה. עכשיו, כל השבוע אני אלך ככה וידדק כמו איזה שרמוטה והם יזמים את המוח. אבל זה בסה שהוא פצוע. זה בסה, כי יכול להיות שגם המפקדים קבלו ממנו איזה ראש שמוטה. נגיד, הוא מאחר לחטים, אז מתעצבנים עליו, ולפעמים המפקדים מתחשבים בזה, ולפעמים לא, אז זה בסה. לא ייתנו לו את הנגב, חס וחלילה. שלא ייתנו לו את הנגב. הוא ימות בטח. זמן הבא, עצתה. טוב זמן. תראה לי לעומדים. עצתה שביטאי מון. למה אתה שם את הזה שלך על המזמון שלי, אבל אני לא מבין. אתה רואה אם הוא מעצבן? אתה רואה מה מעצבן טיפ? מה אתה בוחר? אל תן את הסטי, תפסי. שיהיה בריא על זה, הוא הורג אותי. אבל גם הוא פצוע, אז אתה לא יכול להתעצבן עליו. הוא פצוע, מה אני יכול לעשות? הלו, יש לי הפן שלי. מה קורה, הכל בסדר? נסביר כבר שיהיה לי זמן. שש דקות, מה אני מספיק לו שש דקות? מה נשאר שש דקות? רציתי לדבר עם חברה שלי כדי להירגע קצת. יהיה טוב. זה מה שהרגיע אותי. אני אוהב אותך יותר חיים שלי. לכן בצוות עם 30 איש זה לא דבר פשוט. הרבה עצבים, נקרא לזה ככה, המון המון עצבים. כי נגיד אחרי שעה של קאדרים וכבר אין לך כוח לכלום וכבר אין לך איזה... כולם מאופקים וכולם עצבניים, אז אני תמיד הראשון שאני... או שתיפלט לו מילה, או שכולם ידברו ואיכשהו רק אותי ישמעו. זה גם קטע. זה עלה בעשר שיחות צוות דבר, אז זה שאני פשוט מדבר על הדיבורים. תמיד, תמיד, תמיד יוצא לי איזה מילה אחרי ההקשב יוצא לי מילה. ואז כל המצב שתיים. הבן נפול פצוע. אין לי בעיה שמעירים לי, הבעיה שלי זה הדרך, והעירו לי פשוט בדרך שהיא... האשמה כזה, אתה לא טוב, אתה מדבר ואתה כל הזמן זה ואתה זה וזה. ווואלה, התבאסתי מזה ממש. וזה וואלה, זה פגע בי ואני לא נפגע מדברים. אם יש מישהו שמדבר בזמן, עבדו חזק, תעבדו מהיר, ונדבח כל היום. יש? יש, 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 כמה שבאסה לקבל איזה, ווואלה, שאני לא מדהים כמו שחשבתי שאני... לא באמת חשבתי שאני כזה מדהים, כן? אבל... זהו, אין יותר מדי. כמה זמן קיבלתם? שלוש. כן, אנחנו לא שעה, שעה, מי לדעת אף אחד לא עונה. לא מעניין אותי. לא מעניין אותי. למה החטא לא מסודרת? למה? בואו. אחד. אנחנו גם נזרום. אחד! אולי! אתה הייתה מנוסה לא בית ספר! לא קייטנה! אין מה להיות שמח מהלוז שלך. כאילו, אולי מזה שאתה רואה טילים פה ושם. חוזר קרימונים וזהו. מהשאר אין לך מה להיות שמח, כי זה נטו... לעבור גיהנום אחד מתמשך. זה הטבעונות. צבא כביכול באמת שואף, כי שואף שאתה תגיע לקצה גבול יכולת שלך. והוא רחוק. דוחף ודוחף ודוחף ודוחף, וגם כשאתה נופל, הוא ממשיך לדחוף אותך. אור אליך אתה! פצוע חי! פצוע חי! אני כאילו חושב, כי לי קשה להסתגל מחדש כל פעם. זה מרתיע, כן, זה קצת מפחיד.
בסוף אתה מביא שכאילו כולם כמוך, לכולם מצב קשה. אז אתה מתחבר לכולם, בסופו של דבר. אוסף, זה אח. אוסף, אתה מבין שאני לא יודע. שכאילו, לא יודע, לפחות בקרבי זה ככה. אם אתה בא שבוז, לא יהיה לך כיף. אתה לא תהנה משום דבר. אם אתה בא כביכול עם הרבה רבק, ובאמת רוצה להשתפר, באמת רוצה לעשות זה, אתה תעבור את זה בסופו. כאילו, לא אותו תעבור. אתה תעשה את זה ותעשה את זה הרבה יותר טוב ממה שחשבת שתעשה. יש הרבה אי-וודאות בצבא. זה קשה לי, האי-וודאות. יש המון דברים שכאילו, אני לא יודע את הלוז, אני לא יודע כלום, אני לא יודע פה, מה שם, מה קורה עוד 5 דקות, אני לא יודע. או מה הפקל שלי, אני צריך לחכות מלא זמן. זה אוכל אותך קצת, זה אוכל אותך קצת אי-וודאות. מה הולך שם? חצי רשות. אני מדבר על חצי רשות, יש פאקים הורי כאן. אני בוכה שרואה אדם. סופת חול. אני חושב אני חושב שזה יותר נוח לי מלהם. החול פחות נראה לי לעיניים. עכשיו קצת, אבל שיפצה לי את המשקפיים כדי שלא ייפול בגלגולים ובתרגילים. עובד. המלאד, המפקד שחר, קוראים אתה להקשיב. שיר. בזמן הבא, כולנו על מדס, מלא. תראו שעון. 10, צור. שחר. שלוש בצלע! בואו הנה! לא נגעתי בדבר הקשר! לא לזוז! עליתם, חזרתם לפה! 20 צור! שוחר בדיוק כמו כולם, רץ כמו כולם, כאילו, עושה הכל כמו כולם, קופץ כמו כולם, עושה הכל. ב3 חודשים ירדתי מעל 13 קילו, אני הרבה יותר חזק פיזית. זה גם משמח, כאילו הגעתי הביתה ונזבדתי לשים מכנס והוא לא הצלחתי. גם עם חגורה, כאילו לא הצלחתי לשים אותו. זה היה כאילו, זה היה רגע כזה, ניצחון קטן כזה. היום עשינו את האולטרסאונד, סוף סוף נדע מה קורה ברגל, ויש תוצאות טובות. מחשש גדול שזה קרע, כמו שההתחלה של קרע. זה פשוט מפחד על המשך השירות, שכאילו זה משהו יתפקשש לי שם, שזה כבר יהיה משהו בלתי הפיך. יכול להיות שלא תוכל להיות יותר לוחם? לא. אז באתי לעשות אולטרסאונד בירך ימין. כן. כבר חודשיים שאני סובל מכאבים. עשיתי רנטגן בירך. לשאול שבר בעצם. שבר, למה? קיבלת מכה? לא קיבלתי מכה, משהו, לא היה משהו ספציפי. טוב, בסדר, בואו נקרוא. לא מפריע. ככה, אני עובד. אל תדאג, אני יודע, אני גביסט הכי חזק בצה"ל. כן. תהיה הרמטכ"ל הבא. אני התגייסתי במטרה להיות נגביסט, כאילו, לא עניין אותי משהו אחר חוץ מנגב. כאילו, אמר לי מפקד הצוות שרואים את היכולת שלי ורואה עד כמה אני רוצה את זה, וגם את הטעמה שלי לזה. ובגלל הפציעה הוא לא יכול לעשות לי את ההסמכה של הנגב. ברגע שאני מסיים עם הפציעה שלי, הוא אמר לי, אני מבטיח לך שאני אעשה לך את ההסמכה הזאת, איך שאתה מסיים את הפציעה. עוד לא התחלתי להפציץ כמו שצריך, אבל ברגע שאני אחזור עצמי, אין לי ספק שאני אפציץ. אוקיי. הייתה משהו מיוחד? אנחנו נחכה שיש מישהו שיבדוק את זה. בסדר? אז אתה יכול ללכת. רנצ'וק, מה איתו? הייתם אצלו? ביקרתם אותו עכשיו? כן, בנו עכשיו משם. מה איתו? הוא חי? הוא פצוע. יש לו פציעה ברגל. אני קיבלתי אתמול, חתמתי על המאג, פשוט מכונת הרג. מטורפת, ענקית. מה זה אומר שקיבלתי מאג? זה אומר שעכשיו מאג זה כביכול הנשק השני שלי. אני מסתובב איתו, אני אחראי עליו. תכלס רציתי או נגב או מפקד חוליה. אבל יש אנשים יותר רבקיסטים ממני, יותר משוגעים ממני, שיותר מגיע להם. אז גם המאג, כאילו, אני בהתחלה הייתי... התבאסתי לאללה, כי זה קשה, כי זה כבד, איזה 12 קילו הדבר הזה. אבל בסדר, כאילו, למדתי לאהוב אותו. תביא 40 שניות, יאללה, תן לסגור, יאללה, נקרא. 60 שניות! תביא מן הרגליים! יופי, את הרגיל עושים בלי חנסבר ובלי כובע ובלי כפפות. יש? אין בעיה.
שימו לב, יש לכם 20 כדורים במחסנית, יש? כן, וגם. כל אחד זה 3 מחבלים, 20 כדורים על 3 מחבלים. לשפר, לראות כל הזמן, אני רוצה אש. יש? כן, מפקד המחלקה. יופי. אתה כל הזמן מדמיין את הסוף, את סוף ההכשרה, את המבצע, את המעצר, את המלחמה אפילו. אתה מרגיש את הרמת סיכום, אני מדמיין את ה... מדמיין. מה שלומכם? מה נשמע? בסדר, איך אתה? אני תומר, נעים מאוד. בטח ראיתם אותי מסתובב, גם בגיבוש, ראו, שמעו. אז סוף לשמועות, סוף לזה, בואו נדבר רגע, נדבר כולם שנייה. הולך ללוות. הולך ללוות חלק מהתקופה של היותכם מתבגרים במסגרת צה"ל. מנים? כן. רבאק. גירת לגיל רטוב! גירת לגיל רטוב! נהדר שלפני חודש וחצי. נכנס בחוסר ידיעה מוחלט ובידיעה שיהיה לו הכי קשה בעולם ושהוא לא מספיק מוכן. לא הרגשתי חזק אז. קלטר! אנו מפנים קדימה, הסתער! מכוון לפעל! לשכם אחרון הרסות לחפות להמשך! יש במשחק, שבא לך, אתה לא מרגיש כאילו אתה באת ל... אם נחצת בתוך עולם כזה של מציאות מדומה שאתה יכול לראות את השבע. רדילי! תראו גם רואו לפני הסתערות! אז אולי לא הבנתי לפני. כמה זמן איתנו? אני אבוא מדי פעם. אני לא יודע להגיד לך כל כמה זמן. החיים הם דינמיים, הסדרה היא דינמית, וזה משתנה כל הזמן. אתם לא צריכים לעשות שום דבר מיוחד עבור המצלמה. שום דבר. הדבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות עבור המצלמה זה להתעלם. דרך כל מה שיהיה עכשיו מהרגע הזה, אף אחד לא מדבר. מובן לכולם? לא, לעבור את המסלול, לא לסיים את המסלול. יש חשש. תמיד יש חשש לדברים כאלה. כי אני אף פעם לא אוכל לדעת אם אני באמת מתאים או לא. זה הדבר שהכי מפחיד אותי כרגע. התחלנו תנועה. אני לא מוותר. שום דבר לא יפיל אותי מפה. רן, איך יש לך? מה? רגע, מה קרה? וואי, אין לי רגל, ואיך עם השלך? אם הייתי יכול, הייתי עושה את האפים לי. אז כואב לך רגל, תקרא איזה כמו גבר. יש? יש, אחרי סמה. זיירתי בסדר, אני מאמין שאני אחזור לעצמי. אני חזק. אני יודע שאני אעבור את זה, אין ספק. אני אחזור בגדול. כמה זמן אתה מלווה את זה? כאילו אתה... אני בחלום שלי רוצה ללוות עד שבוע אחרי השחרור. לבוא פעם בכמה חודשים, לבוא פעם ב... לשנתיים כאילו? קדימה להיסער! אתה מפקד חוליה עכשיו. כן. אתה מפקד. כן. שוקף! יא, שוקף! אוסף קדימה! רגע, המסוק עכשיו יורד! בשש, הפרופלור נמצא. עולים או מ-5 או מ-7. עולים כולם בתור אחד. אני הולך לחזור אליכם כנראה עוד תקופה. לקחת פאוז ולראות מה קורה כשאני חוזר.